פלאק הינו שכבה דקה אשר אינה מסיסה במים, הנוצרת על ידי חיידקים הנצמדים בחוזקה לשן. זו הסיבה מדוע לא ניתן להסיר אותה במים בלבד. הדרך היעילה ביותר להסרת פלאק היא על ידי הוצאתו ממקומו מכיוונים שונים באמצעות כוח. מברשות השיניים הניתנות של אורל בי יעילות יותר בהסרת פלאק ממברשות רגילות, משום שהן מבצעות עד פי 8 יותר תנועות לדקה. הן מסירות עד 100% יותר פלאק מאשר מברשות רגילות, ומשאירות אותך עם תחושה נקייה כמו אחרי ביקור אצל רופא השיניים בכל צחצוח. מברשת השיניים המומלצת ביותר על ידי רופאי השיניים והשינניות בישראל.